הפעם האתגר של דוריטוס הוא להצביע בתחנת רכבת ביום ראשון בבוקר. אבל כדי שהטלפון ירגיש בתחנת רכבת ביום ראשון בבוקר, בכלל לא צריך ללכת לשם. כל מה שצריך זה טלפון, חייל ממורמר וכוח פיזי. שימו לב, גבני, בוא הנה! קדימה, אתה מאחר לבסיס! ירד, אתה מצליח, ירד. איסה יו, פרדס חנן, מפגש רכבות, קדימה, קדימה! תן לראות, תן לראות. לא, לא עבד אחרי. נראה לי צריך ללכת לרכבת. עוד לא בחרתם את הטעם שלכם? היכנסו לאתר דוריטוס, הצביעו בהצבעת בונוס מתחנת רכבת ביום ראשון בבוקר, ותוכלו להגדיל את הסיכוי לזכות בחופשה זוגית והופעה באירופה. דוריטוס, נראה אותך.